ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, ריקלין ושוט. ערב טוב לדודו הולצמן. ערב מצוין. מה שלומך? מעולה, כרגיל. רצית כמה הערות כלכליות בקצרה? לא, אנחנו בעצם עוקבים אחרי שלושה נושאים מאוד מאוד חשובים. אחד זה נושא האנרגיה, משק הגז. אנחנו מקבלים היום עוד איתות מכיוונו של נושה של תשובה, זה שבעצם ימן לו את כל הפעילות שהוא התחיל לרכוש את דלק. בנק הפועלים, אנחנו מקבלים רמזים, שאוטוטו יכול להיות שבנק הפועלים יתחיל לממש בטוחות של יצחק תשובה. נדמה לי שכבר היה פרסום על מישהו אחר שקיבל אישור לממש. מי שקיבל אישור, וזה היה בבית משפט, זה בנק לאומי. בנק לאומי, עכשיו בנק פועלים גם רוצה. עכשיו גם בנק הפועלים כנראה ילך לנושא של מימוש. מה שנקרא, החבל מתעדק, ולכן אני אומר, חוזר עוד פעם ואומר, ראש הממשלה, שר האנרגיה ושר האוצר צריכים לקבל החלטה ולהעלים את משק הגז, שזה לא ילך לידיים לא נכונות. שניים, אנחנו מדברים אל על, המסיע הלאומי נמצא בבעיות קשות מאוד, אנחנו עוד לא רואים פתרון. אם נותנים להם עזרה, זה צריך להיות תמורת מניות. זה הצעה, נדמה לי שזה הדיבור. לא כל כך זה הדיבור, אלא רוצים שבעלי השליטה יזרימו כסף פנימה, אני לא כל כך רואה את זה. שוק המלט, היום היה דיון נוסף בוועדה, ראש רשות החדשנות, מיכל אלפרין, במתקפה גדולה מאוד. על הכוונה להטיל את ההיטל היצף? בדיוק, וגם לא מוכנה להוריד את הנושא של המונופול, מכיוון שהם שולטים מעל 50%, ואנחנו צריך לעקוב ולראות מה יהיה בסיפור הזה. זה נוגע... לפני אריאל עוד משפט אחרון, דודו, הבורסה בחגיגה. הייתה. הבורסה בחגיגה. הייתה. תקנו כמעט את כל הירידות. לא תקנו את כל הירידות, אבל כשהעליות היו, רגע, העליות היו, היו עם מחזורים מאוד נמוכים. מי שבעצם תדלק את זה, זה הממשל האמריקאי. אם סבתא שלי מתקשרת אליי ושואלת אותך אם להיכנס, מה אתה אומר לה? אוי ואבוי. שומע נפשו אחד. ערב טוב לאריאל כהנה. בטלפון, לא? כן. ואיפה הטלפון? אני איתכם, ערב טוב. טוב, יפה שנזכרת. אמרו לי כבר לפני 5 דקות שאתה מוכן. או שזה לא היה ממש. זה נכון. הייתם על השטק. כלומר, אני הייתי על השטק. כהנה, למה הקונצים האלה? למה תמיד יש צריך להיות איזה קונץ? בשביל מה? לחסוך לכם את ראשי הרקע שלי. תודה. תגיד לי, כהנה, מה אתה אומר? ימינה, זה לא סוף הסיפור. אני שומע רחש בחש שיש דיבור שכן מנסים להכניס אותם עדיין. אני מודה שאני לא עוקב אחרי כל איבשה קלה בנושא הזה. כמובן שאתה שיחת טלפון הקשה אחר צהריים בין נתניהו לנפתלי בנט עם התוצאות העגומות. שמעון, אני חושב שתסכים איתי, שניכם תסכימו איתי, שאם שני הצדדים היו רוצים, היה אפשר למצוא פתרון. אני קצת חולק עליך, אני חושב שיש... בשביל להריב צריך שניים. אני מסכים איתך בעניין הזה, אני חושב שמי שיפסיד פה זה המחנה הלאומי. אתה יודע, אפשר להגיד דברים לצד הזה ודברים לצד הזה. בסוף זה פעם ראשונה נדמה לי שהגוש יכול להתפרק. מה זה רע שהילדים שם ברקע? לא, אתה רואה, זה מה שחסכתי ממך. ברוך השם, יש ילדים. שיהיו בריאים. תגיד לי, פומפאו שמגיע לפה, רגע, דודו, רצית להגיד משהו? כן, אני חושב דווקא בעניין הזה של ימינה, אני חושב שדווקא מי שמתעקש זה בנט, שר הביטחון, הוא, אני חושב, לא מבין את העניין, והוא נכנס, מה שנקרא, עם ראש בקיר, כל הוויכוח זה על רשות ועדה, ואני בסופו של דבר, אם תהיה כביכול פשרה, את רשות הוועדה שהם רוצים, הם לא יקבלו. אז בשביל מה... כהנה, אתה יכול לצאת מחדר הילדים? מה הילדים? לא הבנתי. שומעים את הילדים, אתה בחדר הילדים או משהו? מה העניין? אתה שומע אצלם יותר טובה אולי. טוב, לא יודע, שומעים את זה ממש גבוה, תשמע. מעניין למה, אני רחוק מהם. אוקיי, דבר. כהנה, תמיד יש... אוקיי, תגיד לי, פומפאו, בניגוד למה שאנשים חושבים שאומרים שיכול להיות שישראל פוחדת או מחכה להתחשב בארצות הברית, אני שומע שהסיפור הפוך. ארצות הברית סוג של לוחצת לעשות את הריבונות בצורה כזו או אחרת. אתה מכיר את זה? תראה, אני שמעתי את השמועות האלה. אני אגיד לך כך, קודם כל אנחנו פרסמנו ממש לפני כמה דקות רעיון שאני קיימתי עם שר החוץ האמריקאי בסוף הביקור שלו בישראל. הכותרת מופיעה עכשיו באתר של ישראל היום. מדברת על כך שפומפאו אומר שלישראל יש את הזכות ואת החובה לבצע את המהלך של הריבונות, של החלת החוק ביוש. עדיין אני, שאלתי אותה אם יש אור ירוק, הוא לא אמר שיש אור ירוק, זאת אומרת הוא עדיין היה מאוד זהיר בהתבטאות, אבל בוא נגיד שהיה פה בכל זאת איזשהו רמז חיובי, איזשהו איתות חיובי בנושא הזה. עכשיו, לשאלתך, שמעון,
אני שומע שמועות עקשניות שבאמת אומרות שאמריקאים לוחצים ודורשים ומעוניינים שישראל תבצע את המהלך של החלת החוק ביוש. אני מודה שזה לא ברמה שאני יכול כרגע לכתוב ידיעה בעיתון, הנשיא טראמפ למקורביו, שלוש נקודות, מפני שאני לא שמעתי את זה ברמה כזאת, אבל בהחלט יש דיבור חזק שזאת הכוונה. אני חושב כך או כך שהתשובה הסופית, איפה עומדת ארצות הברית, איפה עומד טראמפ, תינתן סמוך לראשון ביולי על ידי הנשיא בעצמו. אנחנו, זאת אומרת, אז הוא יקבל את ההחלטה הסופית ואז אנחנו נדע עליה, ועד אז כנראה שיהיה לנו עוד הרבה רעשי רקע. תרתי משמע, כהנא. באיזה כיוון זה הולך. תשמע, אני אתן לך רק עוד דבר אחד לעניין. גנץ נפגש עם פומפאו, נכון? גם גנץ וגם גבי אשכנזי, שר החוץ המיועד. כן, יכול להיות שבעצם פומפאו עוזר פה לנתניהו לגבש את החבילה שנקראת הריבונות ביהודה ושומרון, בין השאר, בין העדכון וההכרה? אז זה נקודה טובה. אני באמת שאלתי אותו למה הוא טורח להיפגש, אתה יודע, מילא עם גנץ, אבל עם שלושה מנהיגים ישראליים שונים, אז הוא אמר שהוא רצה לשמוע ולהכיר ולוודא שכולם, מה שנקרא באנגלית, the same page, אני לא מצטט, אבל זה ברוך, אז לראות שכולנו נמצאים באותה נקודה, באותו מקום. כהנא, קיבלת רמז מני, תרוץ על זה. קיבלת קצה. אריאל כהנא, תודה רבה לך. כתב הפוליטי-מדיני של ישראל היום. תודה. ערב טוב. עודד רביבי, ערב טוב. ערב טוב, מבורך. לפני שאני הולך להחלטת בג"ץ שמוריד את התמריץ של השרה רגב להופעות בהתנחלויות, איפה הלב שלך עכשיו בעניין של צירוף ימינה, לא ימינה, דעתך? הלב אומר, הלוואי שיצטרפו. הראש אומר שהם ממשיכים לעשות כל טעות אפשרית. מי זה הם? להבנתי, ימינה, הבית היהודי, תקרא להם איך שהם רוצים. זה חוסר הבנה שמדובר בשלוש מפלגות, עם ארבע ראשים, שכל אחד מהם בטוח שהוא מספר אחד, וזה בלי שספרנו את מפלגות נועם, זהות ועוצמה. כל אחת מכל השישה האלה לא עוברות אחוז חסימה לבד. בסוף יש קואליציה של בין 72 ל-78 חברי כנסת. כוחם של שישה חברי כנסת בקואליציה כזאת אינו דומה לשישה חברי כנסת שהביא יהוד ברק רק כדי לעבור את ה-61. ובסופו של דבר הם גם שוכחים עוד משהו מהותי. הם מפנים את כל החצים כלפי ראש הממשלה, שמי שזוכר את התרחישים של ה-15 החודשים האחרונים, אם זה לא היה נתניהו שהציל את הציבור הדתי-לאומי פעם אחר פעם, היינו מול שבר כלי הרבה יותר גדול. גם במועד א', גם במועד ב', הוא זה שהשקיע מאמצים כדי לחבר ולאחד אחרי אותה פרישה של ימינה מהבית היהודי, ומאז הכל היסטוריה. ובמקום לבוא ולהבין שאנחנו בשעת כושר, ויש להם הזדמנות להיות שותפים ולשבת עם הידיים על ההגה, מתחילים משחקים של איזה כיסא, על מה כן, על מה לא, נראה לי קצת לא לעניין, לא מתאים למציאות. תגיד, הליכוד צריך להיות מוטרד אם ימינה לא תהיה בקואליציה? תשמע, זו פעם ראשונה שהגוש בעצם התבקע. אחרי שהגוש היה פה ממש מאוחד, כמעט 60 מנדטים הלכו ביחד ופה יהיה פילוג. הציונות הדתית היא כוח. הציונות הדתית הייתה כוח. הייתה? כן, ברגע שהציונות הדתית... וואו. ברגע שהציונות הדתית, קראו לה שני דברים. אחד, רוב חברי הציונות הדתית הצביעו עבור הליכוד ולא עבור מפלגות הציונות הדתית. הציונות הדתית, חברי הציונות הדתית שהצביעו עבור הציונות הדתית, היה להם בחירה בין שש מפלגות. זה לא המפדל ההיסטורי, וגם בקטע הזה נפתלי בנט, מי הפתיחה המזהירה שלו עם 12 מנדטים, הוא רק הולך ומצטמק. עכשיו, במקום להבין את זה ולהתאחד, ממשיכים לייצר כל הזמן פיצולים, כל מיני דרישות. עצוב. ועל מה? כולה, צריך להגיד את זה, על ראשות ועדה. אין בעיה עם עניין תיקים של השרים. אין בעיה עם סגן השר. כל הבעיה היא, זה על ראשות ועדה. אני אומר יותר מזה. הראשון לשביעי נכנס בהסכם הקואליציוני גם בלי ימינה. ובסופו של דבר אתה מבין שאין פה מהות, אין פה אידיאולוגיה. עכשיו קוראים לממשלת נתניהו ממשלת שמאל, הרי אתם מוכנים להיכנס, זה רק עניין של מחיר. אי אפשר לרקוד על כל החתונות בעת ובעונה אחת. ולכן אני אומר, כוחנו באחדותנו, הציונות הדתית מזמן התפצלה. אני בטח ששמח בזה, כי אני חושב שאנחנו צריכים להיות חלק מהכלל ולא צריכים להיות מגזרים. אתה ליכודניק בעצם, עודד? אני ליכודניק, אני חושב שעדיף להצטרף ולהיות חלק מכלל ישראל. ובואו, תראה בסוף בתוך הליכוד, עם כל ההוגה הכחושה שיש כדי למנות שרים, יש לך את יולי אדלשטיין, יש לך את ציפי חוטובלי, יש לך את זאב אלקין, יש אנשים שהם חלק מהציונות הדתית והם מקבלים תפקידים. אתה יודע מה, תראה, אתה ליכודניק, אתה ראש המועצה של אפרת, מועצה מקומית אפרת,
בנט אפשר את הבנייה בגבעת האיתם. תראו את החיוך. שימו מצלמה עליו. כשיש פתאום שאלה טובה, אל תראו אותי, אותו. מראים לי תמונה עכשיו. תודה רבה, אורך. אין תראו שובה. אותו, או. או. מה אתה אומר על זה? תראה. אתה יודע, אתה יודע למה אתה מביך אותי? למה אתה מביך אותי? כי אני באמת מאמין שהצופים שלך יודעים שזה לא אירוע של חתימה אחת. גבעת איתם זה הליך שנמשך בבתי המשפט כבר כמעט 20 שנה. אני נבחרתי ב-2008, אז הכריזו על גבעת איתם כאדמות מדינה. מאז היינו גם בערכאות ערעור וגם עוד 7 שנים בבגץ. העובדה שזה הגיע לשולחנו של בנט לחתום על הרשאה לתכנון בעת הזאת, על זה אין מחלוקת. אבל בסוף זאת חתימה אחת בשרשרת ארוכה, וצריך גם לזכור, ב-10 שנים האחרונות נבנו באפרת 1,100 יחידות דיור, למרות שבנט לא היה שר ביטחון, בחלק מהתקופה אהוד ברק היה שר ביטחון, ואם עובדים נכון ועובדים עם הממשלה ומקדמים את התוכניות בצורה מקצועית, אתה רואה שאפשר להתקדם, ואני שמח שבנט חתם, אבל אני לא הייתי נותן לו את כל הקרדיט על החתימה. הבנתי אותך, הבנתי גם למה החיוך. בכל אופן, לסיכום למה שהבאנו אותך, בגץ, אני רוצה את ההתייחסות שלך לגבי ביטול התמריץ של השרה רגב למופעים בהתנחלויות. בבקשה, עוד פעם יצלמו אותי, כי גם פה אני מחייב. חבר'ה, תראו אותו בבקשה שוב. תראה, האמת היא שהבגץ הזה הוא במידה מסוימת משעשע אותי. אתה יודע למה הוא משעשע אותי? כי חלק מראשי הרשויות ביהודה ושומרון יצאו אחרי הודעת בגץ, מכה אנושה להתיישבות. בחיית רבה, כאילו, אתם התבלבלתם לגמרי, זה מכה אנושה להתיישבות? עכשיו בוא תראה מה אמרה השרה מירי רגב. אמרה, פינאלה מוצלח למדיניות שלי. למה היא אומרת את זה? כי מה בעצם אומר בית המשפט העליון? ובוא רגע, נעזוב את הציניות ונראה מה אמר בית המשפט העליון. בית המשפט העליון אמר, יהודה ושומרון, חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל, לא צריך להפלות אותו לטובה, הוא שווה בין שווים. עכשיו, במקום לסמוך על האמירה הזאת, אנחנו שוב בראייה המגזרית שלנו, בוא נראה איך דופקים אותנו ואיך מקפחים אותנו בחיית רבק. נהפוך הוא. קיבלת סיפוח בלי שום... נכון. עכשיו, במקום לפרשן את זה, ולדברר את זה, ולחגוג את זה, אנחנו מומחים כל היום לשים סק ואפר. אני אומר לך, עם כל הכאב שבסוף מדובר בקיצוץ תקציבי, בסוף מדובר פה בהכרה שאנחנו חלק... בוא נמשיך הלאה, כי יונן, העורך רוצה להרוג אותי. שאלה אחרונה בקצרה, כי אני שמע כל מיני אנשים קצת בימין, שאומרים שבעצם הסיפוח לוחסן הריבונות הוא לא נורא חשוב. מה דעתך בעניין? זה חשוב או לא? מה זה לא נורא חשוב? ברגע שהם שמעו מה עלול לקרות אחרי 4 שנים של מסע ומתן, שאולי יקרה, ושאולי הפלסטינאים יסכימו שם למשהו, פתאום קיבלו רגליים קרות. אין אחד בהתיישבות שלא התפלל ולא קיווה שיום אחד יחוק החוק הישראלי ביהודה ושומרון במלואו. עכשיו זה מגיע, אז בואו נתחיל להיות פיינשמקרים ונתחיל לבדוק. עכשיו אתה יודע מי נתן לי את הכיוון הכי נכון? פלד, משה פלד, למה? מה הוא אומר? הוא אומר בבית השיטה, ב-48, כל מדינת ישראל יצאו לרחובות לחגוג, אצלנו לפשו סק ואפר. למה? כי כעסו על בן גוריון שהסכים לפשרה שהאום הציע. הוא אומר, תראו איפה אנחנו היום ואיפה היינו יכולים להיות. צריך להבין שעדיפה ציפור אחת ביד משתיים על העץ. יש פה הזדמנות, בוא ניקח אותה. עודד רביבי, ראש המועצה של מקומית אפרת, תודה רבה לך. קובי פינקלר, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. שמעון ריקלין, הפרשן הצבאי שלנו, כמובן. ידוע לי, אני שרציתי להתלבט אם להגיד גם לדודו ערב טוב, אז גם לדודו אני אגיד ערב טוב. תגיד, מגיע לו, מגיע לו. בדרך כלל, לא מסתפק, תגיד דודו. תשמע, אתה חייב לנו משהו עוד משבוע שעבר לגבי... אתה שומע אותי? שומע אותך היטב. לגבי המשפחות שכולות, אתה זוכר להגיד לנו? העניין של התקציב? כן, בוודאי. בבקשה. בוודאי. דבר ראשון, הבטחנו וקיימנו כבר ביום ראשון בערב, כאן בשידור, אמנם לא אצלך, אבל עליתי לשידור ובדקתי את כל הנושאים. בקצרה, נספר לצופים שלנו הערב הזה, שתי נקודות מרכזיות. נקודה אחת מרכזית, אבסורד של מדינת ישראל, לא קשור בכלל בפלסטינאים. האימא של הרוצח הפקידה ב-12 באפריל, כלומר, כמעט חודש לפני שחרורו של האבא של הרוצח מבית הכלא בכלא אופר ביום רביעי שבוע שעבר, הפקידה את 40,000 השקל הללו במינהל האזרחי. אלא מה? בין המינהל האזרחי לבין הבנק של האבא של לבנגרוד, אבא של קים, זיכרונה לברכה, יש פער עד אשר הכסף מועבר מהמינהל האזרחי. לאבא לקח זמן, אבל בסופו של דבר הכסף מופקד. דבר שני, שבדקתי אותו לפרטי פרטים, הפרקליטות דרשה הרבה יותר מאשר 18 חודשים. הממצאים שלה היו הרבה יותר חריפים, אבל בית המשפט קבע, אשר קבע,
הם אומרים, לנו אין אפשרות להתערב אוקיי, בהסתיקה. בוא נתקדם לרוע, בוא נתקדם לרוע הדקירה, ובכלל נדבר על ההחמרה, וכמובן על החייל ההרוג שלנו. השטח תוסס? לא, השטח לא תוסס. תשמע, שלושה מתוך ארבעת המקרים שהיו ביממות האחרונות, בשבועיים, שלושה האחרונים, היו מקרים של חולי נפש. עזוב את הסיפור של אמש, נדבר עליו עוד רגע. גם הסיפור של הצהריים בתל השומר, הערבי, חולה נפש מעורר בנפשו, גם הסיפור של, של הבודיס, גם הסיפור, הדברים האחרים, לא תיאורים, לא הדברים, גם המפגעים הנוספים, לא היו על רקע של הצטברות בשל חודש הרמדאן, זה לא היה ממניעים דתיים, כי כאשר אתה גם חוקר את הדברים, גם בודק את המשפחות, גם רואה את הדברים שהיו לפני כן, אתה למד שבסופו של דבר השטח רגוע. אמר לי היום קצין בכיר בפיקוד המרכז, אנחנו נמצאים בתקופה הרגועה ביותר ביהודה ושומרון. נכון שמתחת לבני השטח מסתכלים קדימה מה יהיה, כן סיפוח, לא סיפוח, אבל כרגע אפשר לומר שהשטח יחסית... קובי, חייל נהרג, חייל שלנו נהרג, זה רגוע? נכון, לא, לא. זה אירוע שבאמת, שמעון, אני נמצא הרבה מאוד באירועים כאלה, וליוויתי לא אחת ולא שניים מקרים כאלה, שאנחנו, אתה נכנס עם הלוחמים, נכנס עם הכוחות לתוך השטח, גם הסיפור הזה, האירוע הטרגי הזה, הם באמת משמיים. מכתוב היה עליו שלצערנו ימות ככה, כי כל כך הרבה פעמים עושים את הפעולה הזאת. גם הבוקר נכנסו לאין פואר, אם תרצה יהיה לך זמן לדבר, אבל באופן כללי, כל לילה ולילה נערכות פעולות כאלו, גם שלשום בכפר קובר, ידעו מראש שהולכים להיכנס לאימות גדול מאוד, לא נרתעו, באמצע חודש הרמדאן עשו את כל הפעולות הללו, זה שהחייל הרים את ראשו, ובדיוק האבן פגעה בפלג ראשו העליון, בערובת העין, סיפור של דוד וגוליאת, אי אפשר לציין את זה אחרת, כולו היה חנות מכף רגל ועד ראש, אבל בחירתו של הקדוש ברוך הוא, אין לי מה לומר, אבל זה לא היה אירוע שבמסגרת האירועים שתוכננו. גם העובדה שצהל אומר לי אחר הצהריים, בקרוב מאוד נתפוס את הרוצח, כי לא הייתה כאן מחשבה מראש. ישנם האנשים שמתמקמים על התקופות, הם מיידים את האבנים, בתקווה שהחיילים יצאו. קובי, השאלה אם יש חשיבה מחדש, כשרואים את הכוחות נכנסים לכפרים הערבים, ורואים את מתח הסלעים ובקבוקי התעבירה, האם מדיניות פתיחת האש בצהל מרוצים ממנה לאור מה שקורה? תשמע, אני לא יודע מי שהזין את כל התקשורת בסיפורים הללו. בדקתי את כל המצלמות מהמזלטים, וחלק מהם דקה אחת לא הייתה תמונה של המזלט, אבל אתה רואה את הוראות הפתיחה באש מתקיימות. שנייה וחצי לאחר עידוי האבן, שהראשונה, לא השנייה, השנייה הביאה למותו, בגלל שהוא הרים את ראשו לראות מאיפה מיידים את האבנים. שנייה וחצי לאחר מכן, ואני לא מגזים בתיאורים, הייתה הוראה לפתוח באש. החיילים, שניים מהם, מסיירת גולני, כיוונו את נשקם, ירו לעבר הגג, הסתערו במדרגות שמסכלים את עצמם, וכל הכבוד להם במקרה הזה, והוראות הפתיחה באש נעשות כל הזמן. גם הבוקר הזה באל פואר, עובדה שנהרג שמה, מחבל בן 16 אומנם הם יגידו, אבל מחבל לכל דבר, כי הוא ידע אבנים לעבר הכוחות. והעובדה שצהל פתח באש במהרה ולא נרתע מלהיכנס לתוך הכפר הזה, כי ידעו הבוקר הזה שישנו מחבל בן 21 שמתכוון לצאת לפיגוע עם נשק בידיו, ולכן באמצע חודש הרמדאן, יממה אחרי האירוע הטרגי של עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, שמצא את מותו, צהל מחליט להיכנס. כלומר, הוראות הפתיחה באש מאוד שרירות, מאוד ברורות, אין בזה שום אמירה אמיתית. בסופו של דבר, אירוע שלא היה, שהיה צריך להיגמר אחרת, אבל נגמר לצערנו אחרת. קובי פינקלר, הפרשן המצוין שלנו לענייני צבא. תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. פרסומות. רן רזניק איתנו? רן? כן. ערב טוב לך. ערב טוב. כתב בריאות של ישראל היום. תכף נדע אם אתה כתב טוב או לא לפי הדיווח. אוקיי. זה לא בסקייפ אני מבין, אתה בטלפון. נכון, היום אני טלפונית. הבנתי. אוקיי, תגיד לי מה שלומנו היום, כמה חולים חדשים היו ביממה האחרונה? רק 20 חולים. כ-20 חולים. כן, אנחנו עכשיו בנתונים נמוכים מאוד, טובים מאוד, מעודדים מאוד של חולים חדשים בישראל, של הידבקויות חדשות בישראל,
וזה המשך של מגמה, דיברנו עליה כאן. תשמע, קראתי איזה מאמר שמדברים בעיקר על הפגיעה של הקורונה בריאות, אבל זה לא ממש מדויק, כי פוגעת בעוד הרבה איברים אחרים, וככל שמתקדם הזמן, החוקרים רק יותר נבוכים מהחמקמקות, ומהידע ממש, מה זה הדבר הזה שקוראים לו קורונה? נכון, ככל שעובר הזמן יודעים עליה הרבה יותר, ומבינים כמה יודעים עליה מעט מאוד, ככל שעובר הזמן, דווקא כשעובר הזמן, כי מתגלות עוד פגיעות ועוד פגיעות, שהן לא רק בריאות ובנשימה, שזה העניין המרכזי בקורונה, אלא גם בתחומים נוספים של לב, גם בגילאים אחרים, ילדים, יש דיווח על כ-100 ילדים במדינת ניו יורק, חצי מהם בעיר ניו יורק, שנפגעו בצורה קשה מאוד בלב, כולל סכנת חיים ממשית ואמיתית, ולא בריאות אלא בלב, כך שככל שעובר הזמן מגלים אליה יותר ומבינים עד כמה עדיין, וזה מושג שגם דיברנו עליו אצלך כאן, אנחנו העולם, האנושות, בערפל מול הקורונה. תשמע, לסיום הקורונה, רק מה שמעניין אותנו עכשיו בעיקר מדברים עליו זה הגל השני. כמה הוא מחויב במציאות? כמה בטוח באמת הוא הולך להגיע? הוא לא בטוח יגיע, ויותר מזה גם לא ידוע ולא בטוח מתי. יש חשש במשרד הבריאות שיהיו התפרצויות קשות בישראל, אבל לא גל שני. יש הבדל בין התפרצויות או התפרצות בערים או בשכונות מסוימות לבין גל שני. החשש במשרד הבריאות הוא להתפרצות קרובה, אבל גל שני, הערכה היא, וזאת הערכה זהירה ואי אפשר לדעת, שלא יהיה בקרוב אבל, גל אבל, שני. אבל רן, אנחנו שומעים בעצם דיווחים מהעולם, גם בסין, גם במדינות נוספות, אנחנו כן רואים שהחולים חוזרים לחלות במחלה, כלומר חולים חדשים. חולים חדשים, זה לא אותם חולים, כן. לא, זה לא אותם חולים, בסוף החליטו שזה לא. לא, הייתה טעות בדרום קוריאה. חולים חדשים. חולים חדשים, כן. נכון, וזאת בעצם ההתפרצות השנייה שעליה אנחנו בעצם מדברים. לא, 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 לא. מפני שאם מחר או בשבוע הבא יהיו במקום 20 חולים, 40 חולים לכמה ימים, זה יהיה מדאיג, זה ישים את משרד הבריאות בכוננות דרמטית, אבל זה לא יהיה גל שני. גל שני, בעצם מה שאתה... מחדש עוד מאות ואלפי חולים, ועוד עשרות ומאות חולים קשים ומונשמים. בעצם אתה אומר שאנחנו נחיה עם הקורונה עד החורף בקצב של עשרות בודדות. פחות או יותר, הגל השני העיקרי שמפחדים ממנו זה החורף. מאוקטובר והלאה. זה הסיפור. אבל עד אוקטובר בעצם אנחנו... נכון, נכון. אבל בואו אנחנו, מכיוון שאנחנו קצרים קצת בזמן, פרסמתם את הסיפור שקשור לאסותא, בואו נעשה את זה בטלגרף. על מה מדובר? אוקיי, אני אגיד אותו בקצרה, והוא לחלוטין קשור לקורונה, מעניין לעניין באותו עניין, והוא גם דווקא מזכיר את ענייני החולים שעסקנו בהם המון עד הקורונה, ונמשיך לעסוק, אני מקווה בהמשך. ברשת בתי החולים של אסותא, צריך להזכיר, כולם אומרים רשת בתי חולים פרטית, היא בבעלות מלאה של מכבי, והיא בבעלות קופת החולים השנייה בגודלה בישראל, מפרסמת בימים האחרונים פרסומות שקורות לאנשים לבוא ולקבל טיפול באסותא, ובין היתר הם אומרים שהטיפול באסותא הוא בטוח יותר, כי אין שם מחלקות קורונה. משרד הבריאות אתמול הוציא מכתב קשה מאוד, להנהלת אסותא, ואמר להם, לא רק שזה לא מוסרי לעשות את זה, לא רק שזה גם לא חוקי, אני לא ארחיב, רק אני אגיד שיש הגבלות חוק מאוד מאוד חמורות בקשר לפרסום של מוסדות רפואיים ורופאים, אלא גם זה פוגע בכל בתי החולים בישראל, מדן ועד אלת, שבכולם היו חולי קורונה, ומה המשמעות של האמירה הזאת, יצר אצלנו בטוח לקבל טיפול, האם לא בטוח לקבל היום טיפול מה, באיכילוב, תל השומר, בניסון או הדסה. עוד מילה, תראו איזו לוליינות הייתה צריכה לעשות אסותא, בשביל לעשות את הפרסומות, אני אומר, הציניות האלה, וסליחה על הביטוי, אפילו הנבזיות האלה, כי הרי באסותא עצמה, באסותא אשדוד, טופלו במסירות כ-80 חולי קורונה, אז את הפרסומת הזאת מכוונים לכל רשת אסותא, תל אביב, חיפה, באר שבע, ראשון ועוד, אבל לא לאסותא הציבורי באשדוד. זאת אומרת, הם אפילו מבדילים בתוך עצמם בין בית החולים שטיפל בחולי קורונה לבין אלה שלא.
המאבק הזה, או המתח הזה בין רפואה פרטית לציבורית, בין בתי החולים הציבוריים לפרטיים, ליווה אותנו לפני הקורונה, ילווה אותנו גם בהמשך, ואני משוכנע שהוא גם מונח, המאבק הזה, המתח הזה, הבעיה הזו מונחת לפיקחו של שר הבריאות החדש, יולי אדלשטיין, והמנכ״ל החדש שלו, שאני לא יודע מי הוא. רן רזניק, פרשן הבריאות המצוין של ישראל היום. תודה רבה לך. וואו, תודה. תודה רבה. קיבלת. ערב טוב לצחי גבריאלי, מנכ״ל המשרד לנושאים אסטרטגיים. ערב טוב. אתם מפרסמים דוח, נגיף השנאה. על מה מדובר? הדוח הזה בעצם חושף ניטור די רחב של תקופת הקורונה, בעצם מרץ ואפריל. אנחנו חושפים בדוח הזה עשרות ביטויים והחידוש, אנטישמים, והחידוש הוא בעצם שגורמי דה-לגיטימציה ו-BDS, בכללם גם גורמים פלסטינים, מאמצים רטוריקה בוטה, מכוערת של מוטיבים אנטישמיים, אותם אמירות של היהודי שמפיץ את הנגיף, כמו מחלות ושפל כלכלי שהכרנו בעבר, גם הפעם חיילים וישראל מפיצים את המחלה כלפי הפלסטינים. אנחנו רואים בעצם איחוד בין גורמי דה-לגיטימציה לבין גורמים של ימין קיצוני ברחבי העולם, שימוש זהה באותם מוטיבים ובאותם עלילות דם. רגע, זה רק, איפה אנחנו רואים את זה בעיקר? פלסטינים, אוקיי, אני מבין. מדינות ערב מסביבנו? אנחנו רואים את זה גם במדינות ערב, בעיקר נגד ביטויי נורמליזציה כאלה ואחרים, וראוי להזכיר גם את אותה סדרה סעודית שמנסה לבוא וליצור איזושהי נורמליזציה. הביטויים האנטישמיים בתקופת הקורונה לוקחים את הנגיף עצמו ומשווים את ישראל אליו ואת חיילי צהל אליו. אני רוצה לתת לך דוגמה. חיילי צהל, למשל, וזה מופיע גם בתקשורת פלסטינית וגם בתקשורת אחרת, כולל המאיירים המפורסמים של תנועת החרם, תנועת ה-BDS, חיילי צהל משתעלים בכוונה על פלסטינים במטרה להפיץ את הנגיף. ומה המטרה? לדכא ולשלוט בפלסטינים. בדיוק אגב, כמו שעשו לפני 100, 200, 400 ו-600 שנה בתקופות המגפות הגדולות, החולרה ומה שאנחנו מכירים, של היהודים מפיצים את המחלה על מנת בצע כסף או לשלוט בעולם. ההחדה הזו, בעצם הקונסולידציה, ההתכנסות הזו של אותן רעיונות ואותן מוטיבים, לא משאירה אגב מקום לספק. אם אתה זוכר, ודיברתם על זה בהרחבה גם באולפן לפני מספר חודשים, חשפנו דוח מאוד עמוק שנקרא מאחורי המסכה. איך בעצם גורמי BDS ודלגיטימציה עסוקים ותבולים, ובעצם היותם גורמים אנטישמיים. אחרי הפצת הדוח, באו ואמרו, כבל עם ועדה, כולל מועצת זכויות אדם ואחרים, אבל למה מאשימים אותנו באנטישמיות? זה סך הכל ביקורת כנגד ישראל. ראוי לומר היום, יצא המרצע מן השק. הנה, בתקופת מגפה, בזמן שכל העולם מתמודד באמת מול קושי עולמי מאוד מאוד גדול, הנה אותם גורמים שקוראים להחרים את ישראל, שמבקרים את ישראל, משתמשים באותה אג'נדה אנטישמית קלאסית. אבל ישראל יוצאת פררית. תשמע, אתה מייצג פה את השר, את המשרד, כלומר, לעניינים אסטרטגיים. גם אירופה אפילו מעודדת ארגונים שתומכי טרור, גם כל הפרסום הנבזי הזה, גם של הרשות הפלסטינית, ואנחנו עוזרים להם. אנחנו לא מגישים פה את הלחי השנייה בעצם? אני חושב שממש לא. מה שקורה בשנתיים האחרונות הוא מלחמת חורמה, מובילים אותה בממשלה. גם השר שלנו, השר היוצא, השר גלעד ארדן, עשה פה עבודה מדהימה בארבע שנים האחרונות. אני רוצה לספר לך דוח במקביל שיוצא היום. יצא לנו פשוט תקופה כזו של פריון. לפני מספר ימים, וזה קשור בדיוק למה שאתה אומר, ריקלין, לפני מספר ימים יוצא האיחוד האירופי באמירה שאי אפשר פשוט לתפוס אותה בחוסר היגיון שלה. ארגונים פלסטינים ימשיכו לקבל כסף גם אם מקיימים קשרים עם ארגוני טרור, בלתי נתפס. בתגובה, אנחנו מוציאים היום דוח שנקרא כספי אדמים, שמראה איך ארגון אדמיר היה מעורב, אנשים בכירים שעבדו בו ברצח של רנה שנר, בת ה-16, זכרה לברכה, והפציעה של אביה. אנחנו מראים איך אנשים קיבלו כספים ממדינות אירופיות. לכן, בתשובה לשאלתך, לא. הגישה השתנתה, היא הרבה יותר תקיפה. אגב, אנחנו לא קוראים את השגריר לנזיפות. האירופאים מממנים ארגונים שתומכים בטרור, או שבקשיים עם הטרור, ואנחנו מקבלים לייקים. אין לי בעיה, אני מקבל הרבה לייקים. אבל מעשים, מעשים, צחי. אני יכול להגיד לך שהמעשים קורים. המימון לארגונים פלסטינים וארגוני BDS ירד משמעותית בשנים האחרונות. נסגרו 50 חשבונות בנק לארגונים. יש מלחמת חורמה, ואני מאמין שהיא תימשך גם בממשלה הבאה. הסיפור בעיצומו, הוא לא נגמר. לצערנו, שונאי ישראל ממשיכים, מנצלים את המשברים של מגפות, ממשיכים לקבל כסף, אבל אני חושב שיש מגמה שהיא מאוד טובה, ואני בטוח שגם הממשלה הבאה תמשיך אותה. צחי גבריאלי, מנכ"ל המשרד לעניינים אסטרטגיים, תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו נצא לפרסומות.
ערב טוב לפרופסור שחר ליפשיץ, מראשי הקונגרס הישראלי. שלום, ערב טוב. מה זה הקונגרס הישראלי? הקונגרס הישראלי זה מיזם שהוא שותפות בין המרכז למשפט יהודי ודמוקרטי שפועל בבר אילן וקרן מנומדין. קרן מה? וקרן מנומדין, והקונגרס הזה בא ואומר, תראו, בישראל... אתה הבנת משהו פה? לא, מה זה הקרן? יש פה, יש קרן ומרכזים שקשורים למרכזים, מה זה? אני מסביר, אז אני מסביר. מדובר בקונגרס שהתפקיד שלו זה לטפל בשסעים שמאפיינים את החברה הישראלית. שלושה שסעים מרכזיים, בין יהודים לערבים, בין דתיים לחילונים, ובין ישראל לבין התפוצות. עכשיו, מה המתודולוגיה שלנו? המתודולוגיה שלנו באה ואומרת, אנחנו לא באים מלמעלה ואומרים, אלה הפתרונות. רגע, לפני המתודולוגיה, מי כינס אתכם? מי מממן את זה? מי ארגן את הסיפור? אז אני מסביר. זה התחיל באוניברסיטת בר אילן. כן. אני פרופסור למשפטים באוניברסיטת בר אילן, כאשר המרכז למשפט יהודי דמוקרטי, שהוא בעצם הגוף התוכני של הקונגרס, בא ואומר, ישראל היא גם יהודית וגם דמוקרטית, ואנחנו רוצים בעצם לייצר מחנה משותף שהוא גם יהודי וגם דמוקרטי, לכל מי שמוכן לקבל את העובדה שישראל היא גם יהודית וגם דמוקרטית. הקרן החדשה עובדת איתכם? ממש לא. ממש לא, אוקיי. ממש לא. פשוט זה דודו, זה מאוד מטריד, אני פחות בעניין. לא, אבל קרן מנומדין, קרן מנומדין זה קרן שתורמת למיזמים חברתיים שונים, בראשות אדם שקוראים לו חיים טייב. אוקיי. והם המממן המרכזי, יחד עם אוניברסיטת בר אילן, וכאמור, המתודה המרכזית שלנו זה לקחת אנשים ביחד, אנשים מהקבוצות השונות, בדרך כלל מנהיגים חברתיים, גם אינטלקטואלים אבל גם אנשי מעשה, ולשים אותם ביחד, אף אחד לא יכול להחרים אף אחד, ולהגיד להם, בואו עכשיו תראו את נקודת המבט של האחר, אתם לא צריכים לשכנע את האחר שאתם צודקים, אבל אתם צריכים לנסות להבין מתוך נקודת המבט שלו, האם אתה יכול בכל זאת לקבל את סיפורי הנפש שלו, אבל להבטיח את אותו הדבר. ואתם מציגים תמונה מדהיגה בעצם. אתם בעצם אומרים, ואני מבין נכון, שהשסעים בחברה הישראלית מתרחבים. בדיוק. אנחנו השקנו מדד שנקרא מדד ההסכמה הישראלית, והוא בנוי כמדד שכל רבעון אנחנו עושים פעימה ומפרסמים דוח שנתי. והממצאים הראשונים הם מצד אחד מאוד פסימיים ומטרידים, אבל בה בעת אני אסביר שיש בהם גם צד לא אופטימיות ויותר חשוב תוכנית הפעולה. קודם כל נתחיל בחלק המטריד. הממצאים האלה מראים ש-80% מהציבור הישראלי תופס את החברה הישראלית כמלוכדת ומפוצלת. אחוזים כמלוכדת או סליחה, כמפוצלת. זה פשוט תרתי את הסתרי. סליחה. כמפולגת ומפוצלת. מפולגת. סליחה. דבר שני, אנשים מוכנים אפילו להשתמש בכוח כדי להוציא את השני מהמרחב הציבורי. אחוזים גבוהים מאוד מוכנים, במיוחד בשסע הלאומי בין יהודים לערבים, אבל גם בשסע הפנים, בין ימניים לשמאלנים. רגע, אני רוצה לדרג את השסעים, בסדר? השסע הכי חמור, יהודים וערבים. נכון, מקום שני אידיאולוגי ימנים ושמאלנים. ימין שמאל, שני. מקום שלישי דתיים וחילונים. דתיים חילונים. והדתי הכי פחות. הדתי, הדתי מזרחי הכי פחות? הכי פחות, זה מאוד מעניין, בצורה משמעותית הכי פחות. אבל חוץ מאשר הדתי, התמונה היא תמונה חמורה. אנשים עוינים מאוד את הצד השני, לא מכבדים את זכויות האזרח אחד של השני. מה היה הראשון? מה הכי חמור? הכי חמור. ישראלי ערבי. ישראלי ערבי, אחר כך ימין שמאל. אנשים אומרים, 30% מהאנשים אומרים, אני לא רוצה להגן על חופש הביטוי של הצד האחר. אני לא רוצה אותו בתוך המתחם הציבורי. אני לא רוצה לתת לו אפילו זכויות. אני אגיד לך מה ידעים אותי. מה? חלק אחד הנתונים שלכם אומר ש-59% מהערבים כן. לא מאמינים שיש ליהודים זכויות אזרח במדינת ישראל. נכון, בדיוק. ומצד שני, גם אחוז מאוד גדול מהיהודים אומרים אותו דבר על הערבים. אז אני חושב... לא, רגע. לא, זה לא צד שני, ואני אגיד לך למה זה לא צד שני. למה? כי הערבים פה הם מיעוט, ולכאורה בסיפור הישראלי, הערבים אלה שמבקשים את שוויון לזכויות. זה מדהים לראות שאנשים שמתיימרים לומר שאין להם מספיק זכויות, בעצם מרביתם, כ-60% מהם אומרים, שליהודים לא מגיעים זכויות. זה לא אותו הדבר. נכון. זה יכול להיות מספרים, אבל הרעיון הוא שונה. לא, אם כבר... אתה לא יכול לדרוס זכויות ולא לתת זכויות. כן. לא, אבל אני חושב... זה יותר גרוע מאלה שרק אומרים לא מגיע להם. אלה ואלה צריכים לתת זכויות, בסדר? לא, אני חושב שהממצא שאנשים באים ואומרים, אני לא רוצה אותך במרחב הציבורי, ואני לא רוצה לשמוע אותך, ואני לא מכבד זכויות האזרח שלך, הוא חמור. אבל אני רוצה גם להסביר למה הסקר הזה, למרות הממצאים המאוד חמורים שלו, איפה אפשר להתחיל את התהליך של הריפוי. דבר ראשון, 80% אומרים, אנחנו רוצים את החברה הישראלית יותר מאוחדת. זאת אומרת, אומרים, המצב הוא מפוצל, אבל אנחנו רוצים להיות... איפה סתירה?
לא, אז בדיוק אני רוצה להגיד. אני רואה פה סתירה, אני ממש לא רואה, אני חושב שהפאזה הזאת היא דווקא מקור התקווה שלנו. כי זה אומר, אנשים יכולים להגיד אני מפוצל, וזה גם לא מעניין אותי שהם מדינת ישראל ומדינת יהודה. הם לא אומרים את זה. הם אומרים, אנחנו רוצים להיות ביחד, אבל אנחנו מאוד פסימים לגבי המצב הקיים. עכשיו, גם ערבים וגם יהודים מוכנים לקבל את הישראליות כארגון גג. כארגון גג, שזה גם דבר מאוד טוב. דבר שלישי שאנחנו רואים, זה שבכל מיני נושאים הפוליטיקאים לא מבינים מה באמת מטריד את הציבור. למשל, מדברים על גיוס חרדים, זה לא כל כך מטריד את הציוד. את הציבור. לעומת זאת, תחבורה ציבורית בשבת מטריד אותם, ולגבי זה, חצי מהדתיים מוכנים לתחבורה ציבורית בשבת, ו-84% מכלל היהודים. נושא של חוק הלאום, לערבים זה קריטי שישנו אותו, 64% מהיהודים מוכנים לשינוי משמעותי בחוק הלאום. זאת אומרת, יש מקומות... מוכנים ללכת לקראת. כן, זאת אומרת, שבאים דווקא לחברה הישראלית, ולא למנהיגים שרוצים לכתב, יש מקומות שאפשר להתחיל בהם, יש רצון, והבעיה המרכזית זה שלא מכירים אחד השני. ואני רוצה לסגור דווקא במה שאתה התחלת. שאלת אותי מה זה הקונגרס. אנחנו עובדים בעצם בדיוק בשלושה מישורים. מישור אחד זה המישור של הסדרים משפטיים קונקרטיים בנושאים כמו להציע הצעות לגבי חוק הלאום, לגבי תחבורה. מישור שני הוא מישור של הפגישה ושאנשים יעשו מיזמים משותפים ביחד ויראו אחד השני. מישור שלישי הוא מישור של חינוך. התחלנו לגבי דתיים וחילונים שלומדים אצלנו אזרחות בתוכנית מיוחדת לבגרות, ואנחנו חונכים את זה גם ליהודים וערבים. כי לא יכול להיות שלא יכירו אחד את השני. אתה רואה את השני בעיניים, אתה לא יכול להגיד, אני לא רוצה אותך. אם אתה תראה את האחר, אתה תוכל לכבד אותו גם אם לא להסכים איתו. הבאת נתונים מעניינים מאוד. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה לך. כיתוב תמיד פחות טוב מייחוד. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו עוברים עכשיו לפרופסור נדב דודוביץ', נכון? ראש בית הספר לבריאות הציבור באוניברסיטת בן גוריון בנגב, נכון? נדמה לי שהסקייפ שלו לא מוכן. או שהוא לחוץ על מיוט. הלו? הלו? לא, לא. אני כאן. אז תגיד שלום. שלום, עכשיו אני שומע, מקודם לא שמעתי, ערב טוב. זה התפתחות מאוד חיובית במהלך הרעיון הזה. אנחנו מאוד שמחים. אנחנו איתך נדבר על החרדה של הישראלים, זה בסדר? אתה לא שומע. עכשיו אני לא שומע. אתה רוצה שנדבר? האם עכשיו אתה שומע? עכשיו אני שומע, כן. אוקיי. מקודם, עשו איתך בדיקה לפני השידור שאתה שומע? כן, בהחלט. אוקיי, אז אני רוצה לדבר איתך על החרדה של הישראלים, בסדר? בשמחה רבה, אנחנו... בעצם התחלנו מחקר מאוד מאוד ייחודי באוניברסיטת בן גוריון של מדד חרדה, והמחקר הזה הוא מחקר יוצא דופן, בגלל שבעצם התחלנו 8 מדידות, כאשר המדידה הראשונה הייתה בזמן אפס, כשלא היה אף מקרה בישראל. יזם את המחקר פרופסור גולן שחר, שהוא פסיכולוג רפואי, יחד איתנו גם פרופסור איתמר גרוטו, שכולם מכירים, משנה למנכ"ל משרד הבריאות, פרופסור לימור אהרונסון, שהיא סגנית נשיא, וראש המרכז החקר מוכנות, אני ראש בית הספר לבריאות הציבור. המחקר הוא חלק מכוח משימה של אוניברסיטת בן גוריון, שיסד נשיא האוניברסיטה, פרופסור דניאל חיימוביץ, שעוסק בעצם בכל הנושא של מוכנות ל-COVID-19. והמחקר שלנו מאוד מאוד חשוב, כי בעצם היות שאין לנו עכשיו לא חיסון ולא תרופה, אנחנו בעצם צריכים לראות איך אנשים נענים, והנושא של החרדה כאן הוא מאוד מאוד חשוב. ומה שמצאנו מאוד מעניין, שבעצם בניגוד אולי למה שנראה בתקשורת, שרמת החרדה אמנם עלתה, אבל הגיעה לפלטו לאחר מספר שבועות, ודווקא החרדה הייתה יותר גבוהה בקרב האוכלוסייה הצעירה, לעומת האוכלוסייה המבוגרת, שלכאורה זאת שצריכה יותר לחשוש, כי שם יש יותר מקרי תחלואה קשה. וככל הנראה הדבר הזה קשור גם לנושא של חרדה, נושא של אובדן פרנסה. ראינו גם... שהנושא של האמון במערכת הבריאות משפיע גם הוא, הנושא של לכידות חברתית, יישובים שהיה בהם יותר, זה נקרא רזיליאנס בעצם, חוסן קהילתי, גם הם בעצם יותר נענו להנחיות, והמחקר הזה בעצם הוא מאוד מאוד ייחודי, כי הוא גם אינטרדיסציפלינרי. רגע, פרופסור דודוביץ', אבל... שנייה, לפני האינטרדיסציפלינרי, פרופסור דודוביץ'. ואנחנו משווים עכשיו גם למה שקורה בעולם. לא שומע. פרופסור דודוביץ', אתה שומע אותי? עכשיו כן. יופי, תגיד לי, הרמת חרדה חזרה לתקן, למה שהיה נהוג לפני זה,
או אנחנו עדיין טיפה מעל? אנחנו עדיין טיפה מעל, אבל אפשר באמת לראות כאן מין גרף כזה שהוא נמצא במגמת עלייה, לא מגיע לשיא של החרדה, לאחר מספר שבועות הוא עובר בעצם הביטואציה, זאת אומרת איזושהי התרגלות, השטחה. ולאחר מכן אפילו ירידה מסוימת. פרופסור נדב דודוביץ' אוניברסיטת בן גוריון, תודה רבה לך, השכלת אותנו. ערב טוב. תודה רבה. ואנחנו נצא לפרסומות. ערב טוב לרועי אביקסיס, אתה מנכ״ל בני עקיבא העולמית. נכון. כמו שאמרת לנו פה עכשיו באולפן, אתה אחראי עם שדה התעופה והלאה. בדיוק. והוא יש לו בעיה עם זה. אתם רוצים שהמדינה תסייע יותר במימון השליחים של בני עקיבא לעולם. למה? אנחנו בעצם קוראים לשלוח מכונות הנשמה ציוניות לחוץ לארץ. אתה מדבר על שליחים, זה מכונות... לגמרי, אבל לא רק שליחים. אני אתחיל עם השליחים. הסיפור הגדול הוא בעצם, זה שיש... מאות משפחות של שליחים ברחבי העולם, של כל הארגונים, לא רק בני עקיבא, שבעצם נאלצו או לחזור בגלל שהקהילות היהודיות אמרו, צאו, או שבעצם נשארו שם. והשאלה הגדולה, מה קורה בספטמבר? בספטמבר אנחנו שולחים כל שנה 30 משפחות לרחבי העולם, רק תנועת בני עקיבא. השאלה אם הקהילות היהודיות יכולות להמשיך ולשלוח משפחה של שליחים. משפחה של שליחים זה בעצם הפיסת ארץ ישראל של, של הקהילה. השליח עובד בבית ספר, עובד בתנועת הנוער, הוא החיבור. הקהילות שם רוצות את השליחים האלה? קהילות שם מתחננות שם לשליחים. רגע, אבל הן לא מממנות את השליחים? הן מממנות את השליחים, אבל חלקה מדינת ישראל, דרך המוסדות הלאומיים, משרד החינוך, הסוכנות היהודית, הם אלה שמסייעות לקהילות היהודיות. למה דווקא קיץ? בעצם זה לא דבר חדש. אני אתן לכם דוגמה הכי חדה. שליחים שלנו במילאנו ורומא, עם התפרצות הקורונה, כשהגיע למה שזה הגיע, מיד חזרו לארץ. ועכשיו תשאל את השאלה, מה יהיה איתם אחר כך? האם נוכל להחזיר אותם חזרה? רגע, אתה לא אומר את הדבר הכי חשוב. מדינת ישראל הודיעה לכם, שזה לא, תן לנו את הנתון הזה. היא אמרה לכם, שליחים יותר לא יוצאים, קטגורית, או היא חילקה את זה לתקופות, או לחלקים בעולם. או מה הודיעו לכם? קרו שני דברים. הקהילות היהודיות בחוץ לארץ אמרו, אנחנו כבר לא יודעים אם אנחנו יכולים לתת את חלקנו, והדבר... אופה, אז... את הכסף. אז, כן. אז זה לא רק ממשלת ישראל, זה גם, לא, גם... זה גם הקהילות, אוקיי. נכון, והשאלה איפה אנחנו כשקשה לעם היהודי שם בחוץ לארץ? אז אתה בעצם רוצה, הבנתי מה אתה רוצה, אתה רוצה שממשלת ישראל תגדיל את הסכום. תגדיל את הסכום ותוסיף במקום... דבר איתנו, אל ת... דודו, אתה מבין על מה אני מדבר? אני צריך כשאני מדבר. תקשיב, אתה באת... זה מסביר את החוסר הפופולריות שלך ברבעים מסוימים במנהטן. שאתה לא, אתה לא רציתי. אתה באת לפה, תגיד, תפוק על השולחן, תגיד, אני רוצה... אני רוצה יותר, כי הגיע הזמן שאנחנו נעזור להם. אני אגיד לכם יותר מזה. למשרד החינוך הישראלי יש תוכנית מדהימה, ששלחה מורים, והמשיכה לשלם מסכות, ואמרו להם, אבל את העבודה שלכם תעשו שמה. לצערי הרב, משרד החינוך אומר, כשאני צריך להחליט אם אני ממשיך את זה או לא, אני לא יודע, יש לי מלא אתגרים פה בתוך... אבל זה לא שאלה של הטוס, הכל שאלה של כסף, אין בעיה שימריאו, זה לא הבעיה. אנחנו רואים שלאט לאט הדברים נפתחים, והקהילות אמרו, תביאו לנו את השליחים. אני יודע שאני עכשיו מכין 30 משפחות שיהיו מוכנות בראשון בספטמבר. ממי ביקשת? אנחנו חייבים לסיים, ממי ביקשת את הכסף? אני מבקש ממשרד החינוך שיעשה את זה. מה ענו לך? מה הרב רפי פרץ אומר? הרב רפי פרץ אומר, לא יודע, לא קיבלתי תשובה. תשובות יהיו ביוני בעזרת השם. אבל אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. רגע, משפט, דודי. תן לו, תן לו, דודו, תן לו. בנט, אתה רוצה אותו בתור שר החינוך? אני לא, אני אענה לך על משהו אחר שאני חושב שהוא יותר חשוב. כי זה לא... שים לב לחיוך. כי זה לא... התשובה היא כן. כן, בבקשה. זה לא רק הסיפור הזה. תחשבו על זה שעשרות אלפי חבר'ה מגיעים לפה לארץ לתוכנית של שלושה שבועות בארץ כדי לקבל זריקת מרץ ציונית, לצערי... מזכ"ל בני עקיבא העולמית, מבן גוריון ועד הקוטב הדרומי והצפוני. תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה עם השליחים. אין לי מושג כמה כסף, אז אני לא יודע בעד מה אני אפילו. תודה. מה, אתה בעד? אתה בעד, אתה בעד. אני באופן עקרוני בעד. אחרינו המשדר המרכזי עם אמיר איבגי, אני שמעון ריקלין ודודו אולצמן. אמת. אומרים לכם להתראות. אני גם אומר לכם שבת שלום, ובהצלחה לממשלה החדשה. להתראות.